היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אחרי הסרטון של סקירת המוצרים החדשים, הבטחתי לכם סרטון על כל הסדרה של הג'ימי ג'ל. יש שם מגוון של צבעים, מגוון של אפשרויות. אני מאוהבת, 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 ואתן יודעות שאני מאוהבת, זה משהו טוב. אז אנחנו נתחיל בסרטון הראשון בסדרה הזאת, שבו אני אראה לכם בעצם את כל הגוונים, ונמשיך הלאה בסרטונים הבאים. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. אז יש לנו 4 ג'לים חדשים של הג'ימי ג'ל. יש לנו את הנטורל, וכמו שאתן רואות גם כתוב פה בילדינג בייס ג'ל, זאת אומרת שאפשר גם לעשות איתם תיקונים, אפשר לבנות איתם, אפשר לעשות מבנה אנטומי, אפשר לעשות הכל בבקבוק אחד. ומה שאני באמת אוהבת בחברה הזאת היא שהם כל הזמן מחדשים, כל הזמן יש קולקציות חדשות ומוצרים חדשים. אז את הג'ימי ג'ל השקוף כולנו מכירות, ועכשיו הם הוציאו את 4 גוונים האלו. אז אנחנו נתחיל, אני אראה לכם את כל הצבעים, וככה כל סרטון אני אראה לכם את האופציות ואת האפשרויות, מה אפשר לעשות עם הג'ימי ג'ל. אז אני אתחיל עם הגוון הנטורל, תראו כמה הוא יפה. זו שכבה ראשונה, וזה הולך למכונה לדקה. ושכבה שנייה. אתן רואות שהוא סמיך, אבל הוא לא מאוד סמיך לעבודה בבקבוק. המריחה מאוד קלה, המכחול נפתח, תסתכלו, כמו מניפה. פשוט כיפי לעבוד איתו. אז אם אתן רוצות לסיים את העבודה עם בייס וטופ, אז הג'ימי ג'ל הזה, הנטורל, הוא פשוט מהמם. הגוון הזה הוא סופט פינק, מושלם, תראו איזה גוון בייבי מדהים. ומריחה שנייה. תראו איזה גוון יפה. אני מאוד מאוד מקווה שבעריכה אני באמת אראה את הגוון הזה, ולא גוון שקוף או חיוור, כי זה פשוט גוון ורוד בייבי מהמם, ממש יפה. וזה הולך למכונה. והגוון הבא הוא אידיל פינק, שאפשר לעבוד איתו גם עם הגוון הזה, מישהי שרוצה קצת יותר ורוד מהבייבי, ואפשר לעבוד איתו גם בבייבי בומר בג'לים. תראו את הגוון. אני חייבת להגיד לכם שהמריחה פשוט כיפית. מכחול נפתח כמו שצריך. מכחול עבודה מושלם למריחה עם ג'ימי ג'ל. זו שכבה ראשונה. וזו שכבה שנייה. והג'ימי ג'ל האחרון הוא בעצם בומר ווייט,
אפשר למרוח אותו על כל הציפורן, אפשר לעשות איתו פרנץ', אפשר לעשות איתו בייבי בומר, מה שאתן רוצות. אני אמרח את זה על הכל, רק כדי שתראו את הגוון. וואו, איזה לבן יפה. פשוט לבן יפה, נקי כזה. הוא לא טיפקס, אבל הוא גם לא חלבי. הוא משהו באמצע. תראו איזה מהמם. וואו. וואו, ממש אהבתי. תראו איזה לבן יפה. וזו השכבה השנייה. בשכבה שנייה אתן יכולות לראות, מקבלים יותר את הטיפקס הלבן, אבל עדיין זה לא טיפקס, טיפקס לבן. ממש ממש יפה. אז אלו הגוונים. כאן יש את הנטורל, את הסופט פינק, את האידיל פינק והבומר ווייט. אז כך שכה אתן יכולות לראות באמת את הגוונים המדהימים והיפים האלו של הג'ימי ג'ל. זהו, בסרטון הבא אני יכולה להראות לכם עוד אופציות ועוד אפשרויות לעבודה עם הג'ימי ג'ל. תודה שצפיתן, מקווה שנהנתן, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.